אפשר להתחיל? כן, זה כבר... זה מצלם? שנייה, תני לי לבקשה. כן, זה מצלם. צ'קצ'צ'ה. בואי. בואי. תגידי שרואים שהוא הולך בלי שום בעיה. זה זכר? זה זכר. בן כמה הוא? כן, הוא נראה בריא. שובב. חמוד. אני אשאל את אשתי, 5911. צריך להוציא אותו מפה. פה זה לא המקום שלו בהסגר. הוא כבר 3 חודשים בהסגר, מסכן, אלוהים. יאללה. בוא. בוא. נו, אני רואה את הגב שלו. מה, מסכן. אוי, קיבלת מכה, סליחה, הוא עניה. הוא קיבל מכה. זהו. את חנקת. נו, מה?